מיכל, תודה שהצטרפת אלינו כאן בקמפוס החדש של מייקרוסופט בהרצליה. תודה, אגר. כיף לי להיות פה. אנחנו תכף נדבר על התחזיות באמת ל-2021, אבל קודם אני רוצה שנתייחסת ל-2020 ונסכם אותה, כי אי אפשר לא לסכם את השנה שהייתה. אחד הדברים שקרו עם המעבר לעבודה מהבית, עם הסגרים, עם הטרנספורמציה הדיגיטלית, זה שגם חלק מהפשע עבר בעצם לדיגיטל, לסייבר. ראינו שנה עם הרבה מתקפות סייבר גדולות, ואת מגיעה מהצד בעצם של הגנת הסייבר, גם במייקרוסופט ישראל וגם ברזומה שלך. ספרי לי קצת גם על 2020 מהבחינה הזאת, וגם איך את רואה קדימה את השנה הקרובה. בהחלט, אשמח. אז קודם כל יש לי שני כובעים. כובע אחד זה המנכ"לית של מרכז הפיתוח פה בישראל, מעל 2,000 אנשים. והכובע השני שלי, שזה הכובע הגלובלי, זה הכובע של ה-CTO, של ה-Cloud ו-AI Security. ואכן, כפי שציינת, באמת יש הרבה התקפות. ולמה? בואי ניקח רגע את זווית הראייה דווקא של התוקף. קודם כל, התוקפים הם מאוד... הם מאוד מעורים בכלכלה והם מאוד מכוונים ביזנס. אמנם רובם לא למדו מנהל עסקים באוניברסיטה, אבל יש להם הבנה עסקית מאוד מאוד טובה. ואכן, היו פה המון הזדמנויות שנפלו לידיהם כפרי ושל. דבר ראשון, הקורונה גרמה לכך שהמון חברות היו צריכות לעבוד, להעביר את כל העובדים שלהם, לעבור מהבית בבת אחת. והמון חברות כאלו לא היו מוכנות מבחינת הסקיוריטי להפתח את כל הכוח העבודה שלהם שעבד מהבית. וכמו שאמרנו, התוקפים זיהו את ההזדמנות הזאת, ולכן הם תקפו המון חברות שלא היו מוכנות לעבודה מהבית, ואכן ניצלו את החולשה הזאת. החולשה השנייה זה בתי חולים ובכלל תשתיות. תחשבי על זה, פתאום כל בתי החולים הוצפו בהמון חולים, שרובם הזדקקו לטיפול נמרץ ולמערכות תומכי חיים, ולתוקפים עוד פעם שאין שום מיליגרם של אתיקה או מוסר, ראו פה עוד פעם הזדמנות, כי הם ידעו שבתי החולים, כדי להשאיר את המערכות תומכות החיים עובדות, הם ישלמו כל סכום שהוא, ואכן היו המון התקפות כופרה מול אותם בתי חולים, שנאלצו באמת לשלם כדי להחזיק את החולים בחיים. ואיך אנחנו מסתכלים באמת קדימה על המוכנות לשנים הבאות, לא רק לשנה הבאה, מהבחינה הזאת של הגנות סייבר? אז קודם כל, גם להתקפות האלו, חברות, כאן מייקרוסופט למשל נכנסה לפעולה, יש לנו המון כלים והמון פתרונות לתחום הסקיוריטי שבדיוק מטפלות, הפתרונות מטפלים בדיוק בבעיות האלו שציינתי אותם, וגם גאווה ישראלית, הרבה מהמוצרים האלו מפותחים ומובלים פה מישראל, אז אני מאוד מאוד גאה להגיד שהמוצרים שלנו מגינים על מאות מיליוני אנשים ברחבי העולם. ולהתקדם קדימה, אם אני מסתכלת קדימה מבחינת הסקיוריטי, אז הדרישות, וזה כמו לשחק שח, אנחנו כל הזמן צריכים, כמו שבשח צריך כל הזמן להיות צעד אחד לפני המתקיף, גם כאן המערכות שלנו שמבוססות AI, בינה מלאכותית ומאוד מתוחכמות, צריכות כל הזמן להיות צעד אחד לפני המתקיף, וזה בדיוק האתגרים, וזה מה שאנחנו עושים במערכות הסקיוריטי. אז בואי נלך באמת מהנושא הזה של הסייבר וההבטחה, לפתוח קצת את התחזיות ל-2021 והלאה. ספרי לי קצת מה הטרנדים המרכזיים שאת רואה. אז קודם כל, הקורונה זה כמו מלחמה, יתרה מזאת, זה כמו מלחמת עולם. ובמלחמת עולם את רואה האצה של טרנדים, ודרך אגב, בסוף המלחמה בדרך כלל יש בום כלכלי, ואני אופטימית, זה גם יהיה בסוף הקורונה. אבל בואו נראה על טרנדים שהיו. אז טרנד אחד היה, ואני רואה פה שלושה טרנדים עיקריים. טרנד ראשון, מה שאני קוראת everything remote. לא רק עבודה מרחוק, אבל הכל מרחוק. טיפול בחולים מרחוק, שליחה של דברים מרחוק, וכל השירותים האלו שעכשיו בעצם את לא צריכה להגיע לשירותים, אלא השירותים מגיעים אלייך, כי את לא יכולה בעצם לעזוב עם הבית, ימשיכו, הטרנד הזה ימשיך מאוד. וכאן דרך אגב, הענן נכנס חזק מאוד, כי הענן מגיע אלייך. טרנד שני, שהוא נשמע יחסית עתידי, אבל אנחנו כבר רואים אותו קורם אור וגידים. מה שאנחנו קוראים IOB,
IOB זה Internet of Behaviors, או אינטרנט של התנהגויות. אנחנו כולנו יודעים כבר על IOT, Internet of Things, אז ה-IOB זה בעצם ג'נרליזציה של זה. זה כבר לא רק להסתכל על מוצרים כמו IOT, למשל, אני מכורה לשעון ספורט שלי, או למצלמות והכל, זה בעצם לקחת את הכל ביחד, לחבר את השעון לטרנזקציות שאני עושה במערכת נביגציה, למערכות שיש לי במחשב, ובעצם הכל ביחד כדי לחזות את ההתנהגות שלי ולתת לי את הפתרון הכי טוב. אז זה מצוין, כי אני באמת מקבלת פתרונות מעולים שהם מותאמים לי אישית וחוזים את ההתנהגות שלי, אבל כפי שאת מבינה, יכול להיות פה בעיה באמת של סקיוריטי ושל פרייבסי, בייחוד שאנחנו יודעים שהתוקפים מנצלים כל הזדמנות. וכאן באמת הטרנד השלישי, שקצת דיברנו עליו מקודם, שהסקיוריטי והפרייבסי של אותם, גם של הטרנד של ה-Everything Remote, וגם של ה-IOB, Internet of Behavior, מה שיאפשר אותו זה באמת מערכות סקיוריטי מאוד מאוד מתוחכמות, ומערכות שיודעות לשמור על הפרייבסי, כך שאנחנו יכולים לענות מהטרנדים האלו, בלי שהסקיוריטי והפרייבסי שלנו נפגעים. אני רוצה להתעכב שנייה באמת על Internet of Behavior שהזכרת, השם נשמע כמעט מדע בדיוני. השאלה היא אם זה עוד buzzword, את יודעת, שכבר נמאסנו קצת לשמוע באמת ב-Internet of Things, אז לקחו את השלב אחד הלאה, או שיש כאן באמת עבורנו הצרכנים המשתמשים איזושהי קפיצת מדרגה אמיתית, לא רק מהצד של החברות של ניתוח המידע, אלא גם מהצד שלנו. לחלוטין. תחשבי על זה שה-Internet of Things זה היה דברים שמחוברים לאינטרנט, בהחלט זו הייתה התקדמות מאוד יפה. דרך אגב, זה ימשיך, הטרנד הזה כמובן ימשיך, אבל יש הצורך לחזות את ההתנהגות שלך, ומה שאת צריכה זה לא רק מ-Things, מדברים שמחוברים לאינטרנט, זה גם מטרנזקציות שאת עושה בטלפון שלך, וטרנזקציות שאת עושה במחשב, ומה המצלמה יודעת עלייך, ואת כל בעצם הדרך חיים שלך, ולכן זה הרבה מעבר לזה. זה ג'נרליזציה, זה הכללה. זה נכון, זה ממנף Internet of Things, אבל זה ממנף גם הרבה יותר יכולות אחרות. אוקיי, ונושא נוסף שאנחנו צריכות לגעת בו גם בעקבות הקורונה, נראה שההייטק לקח תפקיד, או צריך לקחת אפילו, תפקיד הרבה יותר משמעותי בתרומה לקהילה. אז לצד הדברים, כמו שאני יודעת שאתם כן מודדים כאן במייקרוסופט של התנדבות ודברים כאלה, גם ברמת הפיתוח עצמו, איך ההייטק העולמי והישראלי יכול לתרום יותר לקהילה? קודם כל, אני חושבת שזה באמת מחובתו של ההייטק לתרום לקהילה, בעצם בכל הרמות. אנחנו נתייחס לזה בכמה רבדים, אני אקח באמת את הרובד הראשון שאת הזכרת, שזה הרובד של הטכנולוגיה. אז הטכנולוגיה זה לא רק הטכנולוגיה והחדשנות לשמה, אלא ליצור אימפקט. אז בדרך כלל אנחנו יוצרים אימפקט עסקי עם הטכנולוגיה שלנו, אבל גם יש לנו יכולת ליצור אימפקט שעוזר לקהילה. למשל, אני אתן לך כמה דוגמאות שאותי באופן אישי מאוד מרגשות. למשל, יש את אקסבוקס שלנו, ואנחנו שמענו ילדים בבתי חולים, למשל על לין, והבנו שהם נורא רוצים לשחק באקסבוקס, אבל הם לא יכולים. ולכן מהנדסים שלנו עבדו להתאים את זה, שגם ילדים עם יכולות פיזיות פחות טובות יוכלו להשתמש בהם. עוד דוגמה, יש לנו סימולטור של הטיסה, וגם אותו התאמנו לילדים עם צרכים מיוחדים, כדי שהם יוכלו גם ליהנות מזה, וזה מסתבר שזה מאוד עוזר להם לבנות ביטחון ולפתח כל מיני קשרים אחרים. אז אנחנו מאוד, קודם כל, אנחנו מאוד מעודדים את זה. מה שזה יפה, שזה מגיע גם מלמטה, זאת אומרת, זה בעצם האנשים שלנו רוצים לעשות את זה, וכל הזמן באים עם רעיונות. עוד רעיון, למשל, זה בתחום הבוט הרפואי, שבעצם פותח פה בישראל, אבל עזר לזהות חולי קורונה ביותר מ-70 ארצות ברחבי העולם, ועזר לכן למערכות הרפואיות. הרצונות האלו לפתח את כל הדברים האלו באים גם מלמטה וגם מלמעלה. וזה כמובן עם המון רצון והמון עשייה של פשוט להתנדב לקהילה ולעזור לקהילה, גם באמצעים של התנדבות רגילה פשוטה ללא טכנולוגיה. וזה מאוד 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 מרגש אותי ומחמם את הלב.
אנחנו נסיים כאן, כי אפשר להיות יותר אופטימיים מזה, אני חושבת. תודה רבה, מיכל, שהצטרפת אלינו היום. תודה לך. היה נחמד, היה כיף. תודה.